נתוני הפונקציה fx שווה ל-x פחות 3 כפול שורש של 2x ועוד 6. מיצוי תחום הגדרה של הפונקציה. אוקיי, אז שיש לנו פונקציה כזאת, אנחנו יודעים שיש לנו פולינום כפול שורש. פולינום זה פונקציה שמוגדרת כל x, אז אנחנו נבדוק את תחום הגדרה של שורש. תחום הגדרה של שורש זה כשהתוכן של השורש גדול שווה ל-0. שימו לב, הוא חייב להיות גם שווה ל-0, לא רק גדול. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעביר אגפים ונחלק ב-2 ונקבל x גדול שווה למינוס 3. זה תחום ההגדרה שלנו. מצוין. אוקיי. אני אצליח למחוק את זה בסוף. אוקיי, אז x גדול שווה למינוס 3, בואו נמשיך לסעיף הבא. ב' מיצוי שיעורי נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם הצירים. כדי למצוא נקודות חיתוך, אנחנו נבדוק שני מקרים. מה קורה כש-x שווה ל-0, ומה קורה כש-y שווה ל-0. אוקיי, כש-x שווה ל-0, אנחנו נרשום y שווה ל-0 פחות 3, זה מינוס 3, כפול שורש של 0 ועוד 6, זה שורש 6. אוקיי, אז לצורך העניין זה נקודה 0 מינוס 3 שורש 6. אוקיי? וכש-y שווה ל-0, אנחנו אומרים 0 שווה ל-x פחות 3, כפול שורש של 2x ועוד 6. עכשיו יש לנו פה מכפלה של שני גורמים שווה ל-0, אז זה אומר שאנחנו נבדוק כל אחד מהם בנפרד ל-0. אז או ש-x פחות 3 שווה ל-0, שזה קורה כש-x שווה ממש ל-3, או ש-2x ועוד 6 שווה ל-0, כי שורש של 0 זה מה שייתן לי את ה-0, שזה אומר ש-2x שווה למינוס 6, ולכן x שווה למינוס 3. אנחנו יודעים את זה כי זה בדיוק הגבול פה של תחום הגדרה שלנו. אז זה ייתן לנו את נקודות 3-0 ומינוס 3-0. אוקיי, יש לנו סך הכל 3 נקודות חיתוך עם הצירים. מצוין. מיצוי שיעורי כל נקודות הקיצון של הפונקציה וקבוע ייצוגן. עכשיו, אתם רואים שהדגישו פה את הכל הזה? לא סתם עשו את זה, זה רמז בשבילכם כדי לא לטעות. שימו לב, אני אומר את זה כל פתרון שבגרות שיש פונקציית שורשים, אני אגיד את זה גם פה, אם אתם עוד לא ראיתם בגרות אחרות שפתרתי. כשיש לנו פונקציית שורש, אנחנו מקבלים תחום שיש לו קצה שאנחנו מוגדרים בו. הגדול שווה במקרה שלנו, זה גדול שווה למינוס 3. בנקודה מינוס 3, שאנחנו יודעים, זה אשכרה נקודה מינוס 3-0, כבר מצאנו אותה, זאת נקודת קצה. הנקודה הזאת בהגדרה חייבת להיות או הכי נמוכה או הכי גבוהה בתחום שלה. אוקיי? אז מתי שאנחנו נמצא נקודות קיצון, אנחנו גם נכלול את הנקודה הזאת ונבדוק האם היא נקודה הכי גבוהה בתחום שלה, ואז היא מקסימום מקומי, או הנקודה הכי נמוכה בתחום שלה, ואז היא מינימום מקומי. אוקיי? אז זה מה שאומר הכל הזה בשביל תזכורת שלכם, אל תשכחו את הנקודה הזאת, אתם תפסידו חלק מהנקודות, אוקיי? אז בואו נעשה את זה, אוקיי. כדי למצוא נקודות קיצון, אנחנו צריכים לגזור את הפונקציה, לשוות ל-0, למצוא נקודות חשודות, כל הסיפור הרגיל. אז בואו נגזור את הפונקציה, יש לנו פה מכפלה. כדי לגזור מכפלה, אנחנו פעם אחת גוזרים את הביטוי הראשון, הנגזרת של זה זה 1, כי הנגזרת של x זה 1 ולמינוס 3 נגזרת, אז זה פשוט מכפילים בשני, אז יש לנו פה שורש של 2x ועוד 6. ופעם אחת אנחנו משאירים את הביטוי, עושים ועוד, משאירים את הביטוי הראשון וגוזרים את הביטוי השני. עכשיו, נגזרת של שורש של 2x ועוד 6, הנגזרת של זה זה הנגזרת הפנימית, שזה 2 חלקי פעמיים השורש. 2x ועוד 6. אבל שימו לב ש-2 ו-2 מצמצם, זה משאיר 1. אז יש לנו פה כפול 1 חלקי שורש של 2x ועוד 6. אוקיי? זאת הנגזרת שלנו. אנחנו יכולים למחוק את הטיוטה הנחמדה הזאת כאן. ואנחנו יכולים גם למסגר את הנגזרת הזאת, כי אנחנו נשתמש בה הרבה. בסדר גמור. אז יש לנו פה את הנגזרת. עכשיו אנחנו רוצים להשוות את הנגזרת ל-0 כדי למצוא נקודות חשודות. אז אם הנגזרת שווה ל-0, אנחנו יכולים לראות ששורש של 2x ועוד 6, ועוד x פחות 3 חלקי שורש של 2x ועוד 6, כל זה שווה ל-0. אם נכפיל בשורש של 2x ועוד 6, בעצם מה שנקבל פה זה 2x ועוד 6, ועוד x פחות 3, כל זה שווה ל-0. למה? כי שורש כפול שורש, אוקיי, פה אכפנו שורש, שורש כפול שורש ייתן לי את המספר עצמו בלי השורש, ופה השורש יצמצם, ייתן לי רק את מה שיש למעלה, את המכנה, ואז זה סבבה לעשות, יש פה 3x, ועוד 3 שווה ל-0, לכן 3x שווה למינוס 3, ולכן x שווה למינוס 1. מינוס 1. זאת הנקודה החשודה שלנו, אוקיי? בסדר גמור, עכשיו שיש לנו את הנקודה החשודה הזאת, נעשה את הטבלה שלנו. עכשיו אני מזכיר לכם שאנחנו לא נבדוק רק את מינוס 1, אנחנו יודעים שנקודת הקצה שלנו הולכת להיות קיצון מקומי, נקודת הקצה שלנו אמרנו היא מינוס 3. אוקיי? מינוס 3, נבדוק גם את הנקודה הזאת, ואנחנו אומרים שפה אנחנו בכלל לא מוגדרים. אז אנחנו נבדוק פה נגיד את 0, ופה נבדוק את מינוס 2, ואנחנו בודקים את זה ב-f-tag. אז בואו נראה נגיד מה קורה ב-f-tag שהוא שווה ל-0. אם אני מציב פה 0, יצא לנו שורש 6, ועוד מינוס 3 חלקי שורש 6. אוקיי, אז שני הצבתי את כל זה במחשבון, יצא לי שזה יוצא חיובי, וזה יוצא שלילי, ולכן פה הפונקציה יורדת, פה הפונקציה עולה. אוקיי, אז מה זה אומר לי אם הפונקציה פה יורדת ופה היא עולה?
אוקיי? זה אומר לי שזאת, מהנקודה הזאת, אנחנו רק יורדים. לכן זאת חייבת להיות נקודת מקסימום, ופה יש לנו, תראו את התנועה של הפונקציה, יורדת והזולה, לכן זאת נקודת מינימום. עכשיו, כל אחת מהנקודות האלה, יש גם X וגם Y. אז זה לא מספיק שיש לנו את X, אנחנו צריכים גם את Y. עכשיו, במינוס 3, אנחנו כבר מצאנו, במינוס 3, מצאנו את Y זה 0, זה אחד מנקודות החיתוך שלנו. אז אנחנו כבר יודעים את זה פה. אבל באחד אנחנו צריכים ממש להציב F באחד ולמצוא מה זה שווה. שימו לב, מציבים את זה ב-F, כי Y יש רק בפונקציה. אוקיי? אין Y בנגזרת. שם יש Y tag, זה לא מה שאנחנו מחפשים. אז זאת הפונקציה שלנו. אם אנחנו נציב ב-1, פה אנחנו נקבל מינוס 2, ופה אנחנו נקבל שורש 8. אוקיי? אז או במינים אחרות אנחנו נקבל... סליחה. זה מינוס 1, נכון? זה מינוס 1. אוקיי, אז אם אנחנו מציבים מינוס 1, זה באמת יותר הגיוני, כי אז זה יצא פה שורש 4, שזה 2, ולכן סך הכל זה יוצא מינוס 8, אז יוצא מינוס 8, ולכן זאת הנקודה מינוס 8. אז יש לנו שתי נקודות קיצון, מקסימום במינוס 3, 0, ומינימום במינוס 1, מינוס 8. מצוין! יצא מספרים עגולים. סקיצה. אוקיי, אז בואו נעשה איך סקיצה שמה שאנחנו כבר יודעים. אז בואו נראה איך זה נראה. מה שאנחנו יודעים זה ככה. אנחנו יודעים שמפה אנחנו לא מוגדרים. קודם כל זה המינוס 3 לנו, אנחנו לא מוגדרים. עכשיו, אנחנו יודעים שיש לנו פה כמה, בואו נסמן את הנקודות חיתוך שלנו פה. מינוס 3, 0, היה לנו נקודות חיתוך. גם מצאנו ב-3, 0, וב-0 וחירטות כלשהו. מינוס 3, 3, 6, אנחנו צריכים לבדוק מה זה אומר. אז נעשה, גם פה יש לנו, ו-0, מינוס 3, 6, פאפאפאפ, זה יהיה בערך... אוקיי? כזה דבר. ויש לנו נקודת מינימום במינוס 1, מינוס 8, שאנחנו יודעים שהנקודה הכי נמוכה בפונקציה צריכה להיות יותר נמוך מהדבר הזה, אבל אפשר לבדוק את זה ממש במחשבון. זאת נקודת מינימום. אוקיי? ואז אנחנו, כל הדבר הכי שנשאר לעשות זה לחבר את הנקודות האלה ביחד. שימו לב. חיתוך, נקודת מינימום, עוד חיתוך, עוד חיתוך. אוקיי? ואנחנו רואים, זאת באמת הנקודה המקסימלית באזור שלה. אתם רואים, היא הכי גבוהה באזור הזה. וככה, אני ציירתי את הפונקציה הזאת, תסירו אותה ככה, תקבלו את הנקודות, אוקיי? בסדר גמור. אוקיי, בסוף השאלה, פה, יש שני גרפים, 1 ו-2. אחד מהם זה הנגזרת. ואחד מהם זה מינוס הנגזרת. יופי. קבעו איזה מהם זה הנגזרת. איזה מהם זה הנגזרת? האם זה זה או זה? אז אנחנו רואים שבאמת לנגזרת יש נקודת חיתוך פה, שזה מתאים לנו, כי זה בדיוק הנקודת מינימום הזאת. עכשיו, איך אני יודע איזה מהם זה הנגזרת? אני יודע את זה לפי התחומי עלייה וירידה שבדיוק עשיתי. הנגזרת שלנו הייתה שלילית, נהייתה 0 ואז חיובית. אז אנחנו נחפש גרף שהוא קודם שלילי, נהיה 0 ואז חיובי. זה גרף מספר 1. אוקיי, עוד פעם, יש לנו, בגרף שלנו, הנגזרת הייתה קודם כל שלילית, ואז הייתה 0, זה נקודת הקיצון, ואז חיובית, נכון? הייתה שלילית, פה היא שווה ל-0, ואז חיובית. זה בדיוק גרף מספר 1. בסדר. אוקיי, עכשיו חשבו את השטח המוגבל על ידי גרף פונקציית הנגזרת, הגרף הזה פה, גרף 1. אוקיי? על ידי השאר x שווה ל-5 ועל ידי ציר ה-x. אוקיי, אז x שווה ל-5, אז בואו נצייר שנייה את הגרף הזה של הנגזרת כדי שתראו על מה מדובר. אז הרגע אנחנו אמרנו, יש לנו את הגרף של הנגזרת והוא נראה משהו כזה. נכון? נכון? עכשיו, אמרו לנו, תמצאו את השטח בין גרף הנגזרת ו-x שווה ל-5. עכשיו, אז בואו נגיד ש-x שווה ל-5, נגיד זה פה. בסדר, x שווה 5. אז איזה שטח מדובר? מדובר בשטח הזה. אוקיי, אז כל השאלה זה מאיפה עד איפה השטח הזה. ומכאן עד לכאן, מבחינת האינטגרל. עכשיו, מה זה כאן? מה זה הנקודה הזאת כאן? זה מינוס 1. נכון? כי הנקודת מינימום שלנו הייתה מינוס 1. זה החלק ההבנתי של השאלה הזאת. מאיפה... זה הנקודה הזאת. והנקודה הזאת זה אותה נקודה. זה גרף הפונקציה. זה גרף הנגזרת. אוקיי? וזה הקשר ביניהם. הקשר בין גרף הפונקציה לגרף הנגזרת זה שהקיצון של הפונקציה זה אותו x כמו החיתוך של הנגזרת. אוקיי? אז בעצם ביקשו מאיתנו לעשות שטח ממינוס 1 עד 5 על f תג x dx, שזה לא בעיה כי אינטגרל על פונקציה, אינטגרל הנגזרת זה בעצם הפונקציה, אז זה בעצם fx ממינוס 1 עד 5, שזה אומר f ב-5 פחות f במינוס 1. אוקיי? אז בשביל זה אנחנו צריכים למצוא קודם כל כמה זה f ב-5, כמה זה f במינוס 1, נכון? אז f ב-5, כשאני הצבתי 5, זה יצא לי 5 פחות 3 כפול שורש של 16, שזה 4, סך הכל יצא לי 8.
וכשהצבתי מינוס 1, אנחנו כבר יודעים את זה, f במינוס 1 כבר עשינו קודם, אנחנו יודעים שזה מינוס 8, נכון? כי אנחנו יודעים את זה פה. f במינוס 1 הוא מינוס 8, כבר מצאנו אותו. לכן ההפרש ביניהם, f ב-5, 8 פחות מינוס 8, זה סך הכל 16. וזה השטח. מקווה שזה עזר, שיהיה המון בהצלחה. ביי.